שלום שלום וערב טוב לכם, אי שרון. היורי. זה היום הזה שמרגישים את אריק איינשטיין באוויר, נכון? אנחנו מרגישים אותו כל הזמן, אבל הפעם אנחנו מייחדים את התוכנית עבורו. אבל זו הזדמנות להגיד, לי יש הזדמנות להגיד שלום שרון, שלום שרון עידן. שלום שרון, שלום אורי. אז שרון ילווה אותנו במהלך התוכנית. כן, מכיר היטב את אריק איינשטיין, דבר על חוויות המשותפות. הדברים המעניינים. מעניינים, אוקיי. אז כבר 5 שנים שאריק איינשטיין כבר לא איתנו, אבל השירים, השירים כן. אף אחד הרי לא רוצה להפסיק לשמוע את אריק. הנה. שוב לא שקר, אני רואה אותה בדרך לגימנסיה. יושב על הגדר, רגל פה רגל שם. זה הפך ליום אבל לאומי, עצוב מאוד, אבל יחד עם זאת מרגש מאוד. פתאום כולם מרגישים ביחד, כאילו איבדו בן משפחה. הכיכר מלאה עד אפס מקום, כולם רוצים להיות איתו ברגעים האחרונים. רועי כץ. קצת לפני השעה 10 בבוקר, וגם אנחנו כאן בבית העלמין טרומפלדור בתל אביב. רוצים לבכות, לבכות איתם, מה לעשות? רוצים לבכות והדמעות אינן יורדות, הדמעות אינן יורדות. שם היסטוריה של כל מדינת ישראל בשירים שלו. על כל דבר שקרה ועוד לא קרה, הוא כבר הרגיש שזה מגיע. מי היה מאמין שככה פתאום אריק איינשטיין, זה שרק אתמול התבשרנו שיכתוב טור חדש למעריב, ייפרד מאיתנו. עיניי פקוחות מבלי לראות את השמיים, מבלי לראות כחול של ים, ירוק של עץ, מבלי לשמוע מנגינות יפות כמו פעם. אריק, היית בן יחיד, ולאורך חייך אספת לך אחים ואחיות כל כך רבים.
ממעריץ גדול שלך הפכתי לחברך. היית דוד של ילדיי, ידיד של הוריי. אני חופשי אחת וחצי בצהריים מוצב ארונו של איינשטיין בחיכה רבין בתל אביב, פרידה כמעט אחרונה מאריק. אומרים אהבה יש בעולם, ואתה שואל מה זאת אהבה? אריק, אהבה זה מה שאנחנו חשים כלפיך. אחר הצהריים יצא מסע הלוויה מכיכר רבין לבית העלמין טרומפלדור, הפנתיאון של האומנים בתל אביב. לחלקת הקבר הצליחו להגיע רק הקרובים ביותר, כשבחוץ המונים מלווים מרחוק. אריק איינשטיין עוזב את הקן שלנו. הגוזלים שלי עזבו את הקן, פרסו כנפיים ועפו. תמיד ידענו שיבוא היום שבו צריך להיפרד, אבל עכשיו זה ככה בא פתאום, אז מחניק קצת בגרון, מחניק קצת בגרון. נקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. חמש שנים וקשה לראות את זה, נכון? זה עדיין מאוד מאוד עצוב, מדהים איך שחקן, זמר ענק, כל כך התחברנו אליו, כולנו, גם אנשים שלא הכירו אותו כמונו, מרגישים לגמרי שם. איך הוא הצליח לעשות את זה? תראי, זאת השאלה באמת, אני חושב, הכי גדולה. מה היה אצלו שלא היה אצל אחרים? ואני, ככל שהשנים חולפות, לפחות אני חושב, באמת, גם בתור מי שהכיר אותו, וגם קצת ככה חי את המקצוע מכל מיני כיוונים וזוויות, זה הבריחה שלו, אורי ושרון, מעניין של כבוד, מעניין של פרסום. כלומר, האיש הזה היה כל כך אותנטי, כל כך אמיתי. כלומר, מה שראית זה מה שקיבלת, ואני חושב שבסוף אנשים מעריכים את זה. כלומר, אנשים מבינים דווקא בשנים האלה שאנחנו ככה, בשנים האחרונות רואים כמה היום לפעמים אנשים שואפים להיות מפורסמים, אפילו לא יודעים באיזה תחום, העיקר להיות סלב. הבן אדם היה ההפך המוחלט מזה, וכולנו כמובן מתחברים. זה כמובן מעבר לכישרון האדיר, לשירים, ליכולת באמת המופלאה. הגיוון האדיר. שחקן, זמר, כל מה שאתה רוצה, האיש הזה היה. הוא היה הכל, הוא היה הכל. תשמע, הוא בכלל מבחינתו, אורי, כשהוא היה בחור בן 17, הוא בכלל לא ראה את עצמו כזמר. כלומר, הוא אמר כל הזמן. קודם כל הספורטאי, הוא היה אלוף, כמובן אלוף ישראל בקפיצה לגובה. אתה יודע, אני אספר לך סיפור בעניין הזה. במחצית דיברתי איתו, והוא אמר, אמרת המשפט שאחר כך כולם הכירו אותו, הוא בא הביתה, כשהיה קופץ לגובה, אמר, שלום אבא, שברתי את סי ישראל בקפיצה לגובה, ואבא שלו אמר לו, תגיד, סוף סוף יש סי, מה אתה שובר אותו? כן. זו הייתה התגובה בבית? כן, זו הייתה התגובה בבית. מה אבא יש לי אומר? ואתם יודעים שהוא מבחינתו גם היה יכול ללכת להיות ספורטאי מצטיין בצבא, הוא אפילו שאף עכשיו באיזשהו אופן, אבל כמובן שהייתה לו בעיה מאוד מאוד רצינית, בעיית ראייה, הוא לא ראה טוב מגיל מאוד מאוד צעיר, ולכן הוא בעצם אמר לעצמו, אני אלך ללהקה, אבל הוא רוצה ללכת כשחקן, פחות כזמר, הוא גם באודישן. הוא התקבל כשחקן, הוא עשה באמת משהו מאולתר, מבריק, הוא ככה מספר את זה בהרבה מאוד הזדמנויות, אנחנו מראים איזושהי קוס, סמטי, נופל יעני, זבוב פנימה, כולם שם פשוט מתגלגלים מצחוק, הוא מתקבל למעשה בלי שהוא שר, ולו פרזה אחת אב אחד. היה בו משהו מאוד מאוד צנוע, ואני חושבת שאנשים רואים בו את הישראלי היפה, שזה מדהים. איפה רואו את זה הכי הרבה? ביום ההלוויה. המדינה התחברה. לא יודע, היה נורא עצוב ונורא כואב, אריק איינשטיין הלך לעולמו, אבל הייתה מין אווירה אחרת בכל המדינה, אווירה של ביחד. היום יום פשוט נדחק הצידה, זה היה מדהים היום הזה. לגמרי, ואני אומר לך עוד פעם, אני דיברתי איתו חמישה ימים לפני שהוא נפטר פעם אחרונה בטלפון. שיחה אגב מאוד ארוכה, והיום אני חושב עליה בדיעבד אפילו ככה מיוחדת, מוזרה. ושמעת בן אדם, וואלק חיובי, כרגיל, צוחק, ואני חושב שההלם שבו המוות הזה תפס את כולנו, אני מזכיר לך ולך, שרון, 10 בלילה, פתאום מגיעות ידיעות. ראשונות, כן. נכון, להיכלו, היית במערכת ואני הייתי ברשת ב', וכולנו היינו בהלם די גדול, ופתאום אין. נכון. וזה עוד עושה כמובן. זה שהוא הצליח לאחד את כולם סביבו, הרבה פעמים אנשים נפטרים, אנשים באמת עם עשייה מדהימה, מעוררי ההשראה, ולא כולם נעמדים ככה. לא כולם מרגישים את האבל בצורה אישית. זאת הייתה האישיות. האישיות שלו שהייתה, אני חושב, כלפי הרבה מאוד אנשים,
סוג של אבא, סוג של אח, סוג של דוד, סוג של משהו שמייצג את ארץ ישראל שכבר פחות קיימת. פחות קיימת. ובאמת האותנטיות הזאת, בואו אני חייב לספר לכם רגע במי... איך הכרת אותו? אז אני רוצה לך את... אני חושב שהסיפור איך אני הכרת אותו מגלם הכי טוב את התמצית הכי מזוקקת של מי הוא היה. תראה, אני לפני משהו כמו 16-17 שנים מכין תוכנית לרדיו על צמד שנקרא צמד הגפרורים. מי זה צמד הגפרורים? זה אריק איינשטיין ואילנה רובינה, הבת של חנה רובינה ואלכסנדר פן. אתה שחקני תיאטרון? כן, חיה עדיין בינינו. אגב, למה הגפרורים? שניהם גבוהים, יפים, דקיקים, גפרורים. נכון. קיצור, באחת הרצועות שאנחנו משדרים באותה תוכנית, שהייתה על איזשהו סרט הקלטה, יש קול שלישי ששר של גבר, שנשמע קצת כמו יורם גאון אולי, קצת כמו אמדורסקי, אבל זה לא הם. כן. אבל אנחנו לא יודעים מי, כי על הסרט לא כתוב, אנחנו משדרים את התוכנית, ובאמת תוכנית מאוד מאוד יפה, אחרי שבוע הטלפון מצלצל, מסתכל חסוי, על הקו מי, מישהו שמציג את עצמו כאריק איינשטיין, אבל הרבה מציגים את עצמם, יכול שהשיחה מתמשכת, אני מבין, שזהו, והוא אומר לי, תשמע, שידרתם תוכנית, אני לא יכול משתגע, הוא אומר לי, אני לא ישן, אני חייב לדעת כל פרט מידע, כל מידע, כמו אריק, כמו אריק, מי זה הבן אדם הזה? הוא אומר לך? הוא שואל אותי, הוא אומר לי, תשמע, זה הקלטה מלפני 40 שנה, אני לא זוכר, וזה מטריף אותי. כן, שזה חריג, אבל הוא זכר כל דבר. הכל. ולכן זה כל כך שיגע אותו. אני אומר, תשמע, אני לא יודע, כי גם לנו לא כתוב, בוא נאמר, בוא נשדר את זה, ונפנה לקהל וכו'. הוא מציע לך. כן, שימי לב, בסוף השיחה, הוא אומר לי את המשפט המדהים, הוא אומר לי, תראה, תעשה לי טובה, תן לי את הטלפון שלך, ישיר את הפלאפון, כי אני כבר שבוע מנסה להשיג אותך דרך המרכזייה של כל ישראל. לא, לא שאני חושב. והמרכזנית לא מעבירה אותי. אז אני אומר לה, אבל אתה אמרת לה, מי אתה? אז הוא אומר לי, לא, מה, אני בלבלה את המוח, מי אני, מה אני, מה... הוא באמת לא הבין שהוא תגיד, אני האריקאין שהייתה עליי תוכנית, איך אני מגיע לשרון? מדהים, אבל גם אתה מכיר, גם אתה הכרת אותו, נכון? בוא קודם נראה את הכתבה הבאה, ואחר יחד לספר. טוב, בוא נמשיך לזה, אוקיי. אז כל שיר שלו, כבר אמרנו את זה, מדבר לכולם, הוא היה זמר ענק, שחקן ענק, ובעיקר הכי ישראלי שיש. איך מסכמים את כל העשייה השירה שלו, שממשיכה ללוות אותנו כל הזמן. אורי, אתה לקחת על עצמך את המשימה הזאת? בואו נראה. הוא היה הגיבור של כולנו, גיבור ילדות, נערות, בגרות, מאז ולתמיד. אין עליו על האיש הזה, הוא היה וישאר לנצח הכל. זמר ענק, שותף להרכבים עטורי הצלחה, שחקן קולנוע יחיד ומיוחד, ויחד עם כל זה, הכי צנוע שיש והכי שמח שיש. תתקשר נע, קהל התקווה, היי, בואו נחיה ופורדי, הכי שיש. בחלון הכי גבוה. סיפור האהבה אריק איינשטיין במדינת ישראל החל אי שם בסוף שנות ה-50 מלהקת הנחל דרך בצל ירוק עם טופול וגאון. גשר הירקון היה הרכב פורץ הדרך של אריק עם גאון ואמדורסקי ואחר כך גם ישראל גוריון. במונחים של ה-60s, השלישייה הזו הייתה היסטריה, לא פחות. נערים ונערות צורכים נוסח הביטלס בהיכל התרבות בתל אביב. ואחר כך החיבור לשמולי קראוס וג'וזי קאץ, לחלונות הגבוהים, אחד ההרכבים האיכותיים שהיו כאן. תענוג צרוף, ים של כישרון. את עידן הרוק שלו עשה עם שלום חנוך. מוזיקה אדירה, שירים בלתי נשכחים, ולא להאמין, הופעות לפני קהל פארקים ענק, סיוט מוכר וידוע עבור אריק איינשטיין. שנים חי בדיסוננס, נערץ על ידי הקהל ומבוהל ממנו. אני לא בנוי לדברים האלה. תראה, אני עכשיו יושב מולך ברלי, ואנחנו פה יושבים כמה, אנחנו 18 איש ברלי.
יותר נחתה בה 3,000 איש. ועכשיו, גבירותיי ובנותיי, אריק איינשטיין, אני מתייבש. החיבור שלו ליוצרים שותפים היה תמיד קלף מנצח. השאלה של אתה מגלה אותם? לא, הם מגלים גם אותי. אם קלפטר עשה את יושב על הגדר, ומיקי גבריאלוב שותף עמו לכמה מגדולי הלהיטים בהיסטוריה הישראלית. למה לי לקחת ללב, וכמובן, אני ואתה, שאין מי שלא שר אותו, זמזם אותו, אהב אותו, והתחבר אליו. אני ואתה נשמר את העולם. אני ואתה אז יבוא כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשמר את העולם. ויש כמובן את הסרטים, שחקן ענק, פשוט ענק, מצחיק ועצוב כאחד. בסלח שבתי של קישון, קיבוצניק אשכנזי מאוהב בעולה חדשה מתימן. ומעל הכל החיבור עם אורי זוהר, כשותף למשחק וכבמאי. אריק איינשטיין, הזמר. איפה זה? זה כאן, הזמר של התוכנית. ג'ורנב, תומתקל! זוג פרחחי חוף תל אביבים, קלט וקלאסיקה של שנות ה-70 בסרט מציצים. להיט נצחי בתולדות הקולנוע הישראלי. אסטונון פלאצה, אסטה פורטרסה. עוד לפני שאורי זוהר ברח מזרחה לירושלים, השניים מטריפים את המדינה בסדרת הטלוויזיה לול. פרוע, מצחיק, ואריק איינשטיין חתום שם על סדרה של דמויות בלתי נשכחות. אסטה פלאצה, ביתר. ביתר? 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 Skulle alle prunet av griven, graven, ur groven, geflekter. אני רואה את הסודני מזדק למקומו, אך בהיותו אלוף בוקס בארצו, התנועות האינסטינקטיביות כלפי הגונג הן אינסטינקטיביות בהחלט. אנו מבקשים, האורחים הנכבדים, לא להתערבב. גברים בלבד בעזרת גברים, נשים בעזרת נשים. אורי נשאר במשפחה, רק משפחה. ילדים, נכדים, נינים מעורבים בטלנובלה הזו. ואריק ביקר לא מעט בעומקן של השכונות החרדיות בירושלים. ועוד אהבת אמת ספורט. לא במקרה היה שחקן כדורסל בסרט העיניים גדולות. טירוף הספורט שלו היה בלתי נלאה. הכל בספורט, בכל תחום. רצוי בצבע אדום, רצוי הפועל תל אביב. אריק איינשטיין באמת הגדול מכולם. מדינה שלמה שאפה תמיד שיחזור לבמה. אריק איינשטיין אמרו, ימלא כל פארק ואצטדיון שירצה. אבל האיש היה סרבן הופעות. תערובת של צניעות ופחד במה. לא רוצה נקודה. להיות בבית, רק בבית, לא יותר. מן הבית, מן החום. הקריירה, אבל לא הפרק הענק הזה בהיסטוריה. כמו שנהג לומר קוטנר, הוא לא זמר ישראלי, הוא ישראל בעצמה. הוא גוזר, חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק תשכח, יש נשר בשמיים. מדהים כמה שירים. אני לא יודע, פתאום, פתאום נהיה לי עצוב כשאתה מסתכל. כן. עכשיו אני אספר לך. בדיוק, ספר לנו. עכשיו אני אספר לשרון איך, לשרון. לשרון. זה ככה, אני יושב למעלה בקומה חמישית במחלקת הספורט בטלוויזיה. רוממה, פתאום, בום, הדלת נפתחת. אריק איינשטיין עומד שם. עם טאג כניסה, אגב, אישור כניסה. וכולנו עמדנו בהלם. הוא בא לבקר, הוא היה בדרך לבקר את אורי זוהר, הוא רצה לעצור במחלקת הספורט כדי לדבר קצת על אתלטיקה, והתיישב בחדר, מכנסיים קצרים, אתה זוכר? מכנסיים קצרים, מין סוג של סנדלים, לא יודע איך לקרוא לזה אפילו, משהו מסורבל שמעין כמוהו. ישב איתנו איזה שעה, זה בצחק אגב שהוא ביקש אישור כניסה, זה פחות או יותר מה שאתה סיפרת. זאת אומרת, אני צריך לתת אישור, כולם הכירו אותו, כל הבניין עלה לחדר, כל הבניין. היה פשוט מדהים. ומאז נשאר הקשר? קשר ארוך, אני אספר על זה. ארוך ארוך. כל הטלפונים שהוא קיבל, כשהוא קיבל טלפון, מיד אחר כך אני קיבלתי. טוב, נצא להפסקה קצרה ומיד אנחנו חוזרים עם עוד סיפורים על הרכבת שלי.
טוב, מבט לאחור, אנחנו עם תוכנית מיוחדת על אריק איינשטיין, 5 שנים למותו, אחד האנשים היחידים שהצליח לגרוף אהבה מכל המגזרים בארץ, גם מהמגזר החרדי, גם בגלל הקשרים המשפחתיים, אבל לא רק. איציק הלפרין עם הכתבה. אמש כשהודיעו כלי התקשורת על מותו של הזמר אריק איינשטיין, היה אפשר להעריך כי השמועות לא חדרו את החומות הבצורות של המגזר החרדי. אבל כמה שעות לאחר פטירתו של הזמר, בחתונה חרדית, הקלידן שיה גרוס נוטש לרגע את המוזיקה המסורתית ושר לזכרו את אוף גוזל. גם אתרי האינטרנט החרדיים לא פסחו על הידיעות. שם כססו ציפורניים ועקבו בדריכות. וכשנפטר, האבל היה בכותרות הראשיות, לפני האדמו"רים, מעל הרבנים. אתה יודע, לפני כמה ימים דיברנו, אמרתי, כשיבוא המשיח אני לא מסתכל עליו, אני מסתכל עליך. אני רוצה את הפנים שלך, הקדמת, עקפת את כולנו, אתה יודע את האמת. אין עוד אומנים חילוניים שקיבלו הכרה מהמיינסטרים החרדי, אולי בגלל קרבתו המשפחתית של איינשטיין לרב אורי זוהר. דרכם הרוחנית נפרדה לפני שנים, אבל שתי בנותיו של איינשטיין חזרו בתשובה וניסו לשני בניו של אורי זוהר. יחד הביאו 18 נכדים ונינים. אורי החתן, אורי ואליה זוהר. אורי הכלה, אריה איינשטיין ואלונה. בחתונות, כשהיה מגיע איינשטיין, עברה השמועה מפה לאוזן. לתלמידי ישיבות באו להציץ באיש הכי חילוני, שאישיותו, כמו שיריו מתברר, היו גדולים בהרבה מפערי האמונה. איך, הוא היה הכי מצחיק, נכון, בעולם. אין דברים כאלה. שמע, חיקויים, אני יכול לספר לכם בלי סוף, כשמבקשים וכשלא מבקשים, כלומר, תוך כדי שיחה פתאום זה קופץ, או כשפתאום הוא שומע שיר להבדיל של שמולי קראוס ברדיו, אז אתה זוכה גם לחיקוי שלו. אגב, זה משהו שאפיין אותו כל הקריירה. היכולת הזאת, הרצון הזה ככה להצחיק ולבצע חיקוי, באמת היה חקיין אדיר. סופר מצחיק, אין דברים כאלה. אתה יודע, אני עשינו ביחד את הסרט, עשינו ביחד. אני השתתפתי בקטע קצר בסרט כבלים. עכשיו צילמנו את זה באיזה אצטדיון בהרצליה. ביחד איתו היו משה אנוף כמובן, ושיסל. עכשיו שלושתם איתי בחדר הלבשה, ושרים לי שיר בבולגרית. עכשיו אני, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. זה היה עידן, עוד לא היו הדברים האלה. לא תיעדת. לא היו הפלאפונים. גם היו לו כל כך מגוון, כל כך אדיר של שירים, אפילו העניין הזה של שירי ילדים. נכון. שלא היה בעבר, היה את הכבש ה-16, והיה את השירים שלו, רק אנשים, לא היו אותנו שירי ילדים. בוא נספר לך סיפור יפה. שהוא סיפר לי, ואפשר להביא ממנו המון. יום אחד אנחנו מדברים על שירי הילדים, לי יש שני ילדים די קטנים. הבת שלי, כשאריק איינשטיין נפטר, הייתה בערך בת 3.5-4, אבל בגיל שנה, שנתיים, 3, פזמון לא היה קינטון ורוח רוח ואדון שוקו ושבת ואוקר והכל, ואני מספר לו כמה היא נהנית יערה לשמוע את השירים. והוא אומר לי משפט, אומר, אתה יודע מה, מכל הדברים שעשיתי, אחד הדברים שאני הכי אשלם איתם זה זה. והוא מספר לי על חיים נחמן ביאליק, שכשהוא היה לפני משהו כמו 100 שנה המשורר הלאומי, ובאמת כתב את בעיר ההריגה ועל השחיטה ודברים ש... והיו מי שהקניתו אותו אז כמשורר. אתה גם כותב כן לציפור בין העצים ונדנד וכולי, ביאליק קנה להם, אלה השירים הכי חשובים שכתבתי. למה? כי אין עוד שירי ילדים בתקופה, אני הסבא של כל הילדים. אותו דבר הרגיש אריק איינשטיין, השירים האלה לילדים היו מבחינתו, אני חושב, הדבר הכמעט הייתי אומר יחידי שהוא גם ברטרוספקטיבה, לא הייתי אומר לא הצטער על, על חלק מהשירים הוא אומר הייתי עושה קצת אחר, קצת, אותם הוא אהב אהבת נפש, באמת. והוא ראה בזה סוג בעיניי של שליחות לשיר לילדים, לשמח אותם, להצחיק אותם. אולי זה חלק מהקסם, כי השירים שלו מלווים אותנו בכל מקום, ברכב המשפחתי כשאנחנו נוסעים, כשאתה עם חברים, כשאתה עם ההורים, זה פשוט מלווה אותך. וגם גובה העיניים, שימי לב שכל האלבומים שלו, כל התקליטים הכי גדולים, וגם הפחות נאמר מוצלחים, את תמיד תראי באותו מקום בעטיפה, אריק איינשטיין ויוני רכטר. וחשוב כאן. כן, ושים לב, אבל אותו גובה, אותו דבר, הוא לא ראה את התקליט כתקליט שלו. נכון. אלא של עוד שותף בגובה שלו. בוא נעשה עוד הפסקה קצרה. ברשותך, שרון, אריק איינשטיין, הצליח לגעת בכולם, טוב, דיברנו על זה. בצניעות שלו, בעיניו המבוישות, בקולו הרך, הצליח להרטיט את הלבבות. כל אחד מרגיש האריק שלו, הנה עופר חלפון הסתובב ברחוב ושמע את הקולות.
כזה, כמו איזה מדריך לאיך איך אנשים צריכים באמת לנהוג במדינה שלנו. רציתי לעלות אליו, לא יודעת למה. לחבק אותו, ולנשק אותו, ולהודות לו, הוא עשה לי... אי אפשר לתאר את האושר הענקי שהיה עושה לי כשהייתי שומעת את השירים. אין כמו בעולם, אין, לא היה ולא יהיה. אדם ענק, לא גדול, ענק. בגובה העיניים מדבר איתך בלי פרצה, בלי שום דבר. פשוט חבר. אבל הלב, הלב כל כך לדבר. הבן אדם צנוע שכאילו, לא, אתה לא חיפש את הפרסום. לא, אתה פשוט, משלנו כזה. כאילו, אני חושבת, אני לא מכירה אותו, אבל אני ממש מרגישה עליו, כאילו, סבא שלי ב... עכשיו... הפועל תל אביב הפסידה צלע לאריק איינשטיין. לא רק השירים שלו, שהוא הבא למגרש, זה היה גאווה להפועל תל אביב. אני הייתי ילד קטן, בן 5-6. אבא שלי אמר לאריק, הבן שלי מאוד מאוד אוהב אותך, שני הבנים שלי מאוד מאוד אוהבים אותך. אז אריק איינשטיין לקח אותי ביד שלו ואמר, איזה חמוד אתה, אבל אל תשכח לכבד את אביך ואת אמך. וזה משהו, לדעתי, זה מסמל בעצם את, את אריק, את הצניעות הזאת, את הענווה הזאת, את הדברים שבאמת חשובים. זה אולי הכי מרגש לשמוע שכל אחד ככה התייחס אליו. אבל לא צריך את כל כך עצובים, כי אריק פה, נכון? אתה יודע מה, אם יש משהו שאפשר לקחת, ופגשתי שבוע שעבר את חיים טופול, הוא אמר לי, תשמע, זה מדהים, עברו 5 שנים, הוא יותר נוכח מתמיד. אתה יודע מה מישהו אמר לי, מישהו שנוסע, מטייל הרבה עם דרך, והוא אמר, אין נסיעה, שאריק לא איתי, דיסק או עם מה... אבל אני חייב לספר לכם לסיום, בהקשר לכתבה שראינו עכשיו של אופר חלפון, שכשהבן שלי נולד לפני קצת יותר מ6 שנים, והחלטתי לקרוא לו נטע, שזה לא שם רגיל לבן, החותמת הסופית הייתה מאריק, כשהתייעצתי איתו, לא מה אתה אומר? אמר לי, סמוך עליי, ותגיד לו שאני אמרתי. תגיד, לסיום, איזה שיר הוא הכי אהב? מה הוא הכי אהב? הייתי מציק לו המון עם השאלות האלה, מה אתה הכי אוהב פחות? הוא אף פעם לא ממש ענה. אני חושב שהוא אמר לי כמה, משהו כמו שבועיים לפני מותו, שאת השיר לשרוק בחושך. הוא מאוד מאוד אוהב, וזה שיר שקצת הלך לאיבוד, שיר שלו ושל מיקי גבריאלוב. שיר מדהים. אבל אני באמת חושב שהוא אהב את כולם או את רובם. אם לא הוא, אז אנחנו. אנחנו בטוח. כן, אני יכול להגיד לך איזה קבוצה הוא אהב, אבל לא צריך להגיד את זה. הוא אמר בעצמו. אוקיי, תודה, תודה, שרון. תודה, תודה לכם. תודה, תודה, שרון. מה נגיד? תודה לאריק איינשטיין הגדול. תודה רבה. תודה. ביי. אהיה עצוב, אל תצטער, אם תצטער, זאת היא עונה כזאת חבור, זה רק הסתיו, וזה עובר, לך ערירי. בליל העיר, הבית לרון, חפש כוכב.